כבר נמאס שאומרים מה נכון בשבילי, תתאמצו אם תרצו שאשמע. מעלת הווליום ורוקדת, אני לא צריכה שאף אחד יגיד אחרת. נהנת לבד, אנחנו לא אותו הדרך, תור לי מהחדר. לא תמיד זה מעניין לשמוע מה שיש לכם להגיד. תמיד חשבתי שאני טועה, אולי אני בכלל הבעיה, אבל כל צעד שלקחתי רק הוכיח שהבנתי מה הדרך והיא שלי. עוד משפט, עוד מבט, זה כבר לא ענייני, ניסיתי להיות מי שרציתי